בשישי למרץ העברנו את החלטת הממשלה לפינוי המפעלים המזהמים ולהתחלת הפיתוח של המפרץ. זה אירוע מכונן, והוא לא פחות והוא לא מורכב והוא לא פחות גדול מהעברת צה"ל לנגב, שזה אחד הדברים הכי מדוברים שהמדינה עושה, ותהיה לו השפעה שקשה לנו לדמיין אותה על כל אזור המפרץ. אנחנו לוקחים אזור מזוהם שאנשים ועסקים היום נרתעים מלחיות בו, להסתובב בו, לפעול בו, שהפך ל... לא רק... זה, זה לא רק החצר האחורית של כל הצפון, זה החצר האחורית של מדינת ישראל. ובמקום זה, מה שטלי תיארה בפניכם היא פנינה אה, אה, בהתאבות. ובמקום המפעלים יהיה פארק ירוק ועצום ממדים לאורך נחל הקישון. ובמקום מכלי נפט יהיו לנו... שכונות ומלונות וחופי רחצה, ובמקום עשרות אלפי דונמים של שטחים בלב המטרופולין, שאף אחד לא רוצה היום לגור בהם, בגלל הזיהום, בגלל החומרים המסוכנים, יבנו יותר ממאה אלף יחידות דיור, שיסייעו גם לתת תשובה למצוקת הדיור בישראל. המהלך הזה אכן יחבר בין חיפה לנשר ולקריות ויחבר גם בין צפון המדינה למרכז הארץ, אני לא יודע אם זה הוזכר פה, כי טלי לא ראיתי את זה בדברים שאת אמרת, הסיפור של הרכבות המהירות, זה גם יוריד מכוניות מכביש 6, יקטין את הפקקים. מאז שעברה ההחלטה, ועדת היגוי עוקבת אחרי ההתקדמות של יישום ההחלטה, יש מנהלת, יובל אדמון עומד בראשה, כל מטרתה זה לקדם את הביצוע. אם נמשיך להתקדם בקצב הנוכחי, יש סיכוי שאפילו הפרויקט יקדים את לוח הזמנים הראשוני שלו, כפי שהוא תוכנן. היה לי חשוב לבוא הנה היום ולהיות איתכם היום ולהגיד לכם תודה לכל אחד ואחת מכם. תודה רבה.